קול אחר. הכל, מה קורה, עמית? אני בסדר גמור, מה איתך? בסדר, וזה ספיר, לא ספיר? כאילו, סתם בשביל ה... אוקיי, אני אשאר עם הספיר, יותר נוח לי. טוב, פשוט כולם קוראים לי ככה, אבל בסדר. וואי, פשוט... האוזניות לא יושבות לי טוב, כי הקליפס שלי, כאילו... יפה הקליפס? חדש. מקסים. מרנין. כן, אז אני באתי לכאן ככה במקום סונה. אתן דומות בצורה בלתי רגילה. אנחנו תאומות, מן הסתם, למרות שיצאתי דקה וחצי לפניה. אבל כן, אנחנו מאוד מאוד דומות. כן. אז ככה, סונה באמת לא יכלה להגיע, כי ככה נסע לפסטיבל כאן בצרפת. אבל פסטיבל כאן כבר היה. זאת אומרת, אבל היא אמרה לי שנסע לפסטיבל כאן. לא מסתדר לי האוזניה. אני רואה. באמת, לא נורא. אוקיי, את אומרת שהיא בפסטיבל כאן, אבל הוא כבר היה. טוב, בסדר. סונה זאת סונה. תנסי אולי לצמצם קצת את ה... לא, פשוט רציתי שיהיה לי פה את התורה, את הדבר הזה. את הצ'וקו? כאילו, את הבלורית שלי, אני אוהבת אותה, אבל לא נורא, לא מסתדר, אני אשים עליה. בסדר, לא נורא. אוקיי, אז היא נסעה לפסטיבל כאן, אני לא יודעת, זה מלפחות מה שהיא אמרה לי. אוקיי. וזהו, אז באתי ככה להחליף אותה, אני כמובן הראשונה בבית שעוסקת בסטיילינג. סליחה, סטיילינג אני אומרת, בכל העניין הסלפס. גם, אני עושה גם סטיילינג, אבל זה כאילו... אוקיי, פחות, פחות יודעים. כן, זה כאילו בקטנה כזה. אוקיי. אז כל עניין הסלפס והביצה זו אני. אוקיי. וזהו, אז באתי להחליף אותה ולדבר על כל הדברים הכי חמים והכי כאילו ג'וסי שהיו כאן השבוע. הגברת הראשונה שלנו, בר רפאלי, חגגה השבוע את מסיבת יום הולדתה. יום הולדת 33, היא חגגה את גם מלון ברצליה. את גם כמו סונה הולכת לחתונות. על גג מלון ברצליה. אני בעיקרון גם מוזמנת לחתונות וזה, ולכל האירועים האלה. ספציפית כאן לא הייתי, זה היה בשבת. אוקיי, גם שומרת. אנחנו שומרות שבת, בכל זאת אנחנו צרפוקאים כאלה, את יודעת, כאילו צרפתים מרוקאים בדרך כלל שומרים שבת וזה. אז אני לא יכולתי כאילו להגיע, אבל לא נורא, קיבלתי את כל התמונות, כל הוואטסאפים שהיו, אז הכל קיבלתי. וואטסאפים. בסדר, וואטסאפ. וזהו, אז בעיקרון היא חגיגה באמת יום הולדת, את יודעת, הרבה זמן היא לא חגיגה, שנתיים היא באמת טיפחה ברחמה שתי תינוקות חמודות. וזהו, אז היא... מה היה בחתונה, בחתונה אני אומרת? באירוע ביום הולדת? כבר התחתנה כפרה של שני ילדות. אז באמת האירוע כלל שלל דברים מדהימים וכיפים. קודם כל זה גם היה מסיבת בריחה. היה באמת, היא הביאה כובעים לשמש והיה דוכני מזון מהיר. אוקיי. כאילו, מה זה מזון מהיר? הביאה נקניקיות בלחמניה. אבל... זה מה שהיה לאכול? תשמעי, היא הביאה גם את... איך קוראים להם? הצמד הזה... סטטיק ובנאל. סטטיק ובנאל טבורי. טבוריניו. וגם היה את עדן בן זקן בסוף. אז ככה, אנשים באמת נהנו. כן, אבל אוכל, מה? חמנה ונקניקיה? תשמעי, עם כל הכסף שלה, באמת הביאה את עדן בן זקן, ואת עומר אדם, את הדיג'י הזה, שהוא מאוד מפורסם, החבר שלה הזה. בסופו של דבר, הביאה קייטרינג של מתנס ביפו ד' כן, קצת. טוב, זכותה, זכותה. כנראה שהיא, עם כל זה שהיא לא אכלה כל כך בחיים שלה, לא מת, יודעת מה זה אוכל לבני אדם. אז זה מה שקרה, אבל העיקר שנהנו, מה זה משנה? העיקר השמחה והעיקר שחגגו ליום הולדת. אופירה סייג לא תנחה בסופו של דבר את מצעד הגאווה. נכון. מה את יודעת? מצעד הגאווה אמור להתקיים ב-9 ביוני בתל אביב, באמת הציעו לה להנחות את המצעד הזה, ובעצם מה שקרה שיש איזשהו איש ציבור, שמו מור שובבו, או שובבו. מור שובב. שובבו, כן. אוקיי. הציעו לו באמת ככה להנחות את המצעד הזה. אני ברשותך רק... מורידה פשוט את הסיכה למין, מאוד מפריעה לי פה. אין בעיה, תקחי לי, תסתדרי. אני יכולה לדבר איתך ולשמוע אותך, מצוין. אז באמת ככה, הוא שמע את הסטאף סטרשקו שבעצם... התארח בה. התארחה, היא מדברת על עצמה בלשון נקבה כבר, אז בואי. התארחה אצל ברקו ואופירה בתוכנית, והיא אמרה שהיא חוותה סוג של הטרדה. אוקיי. אז מה שקרה זה שבעצם הוא ביקש מאופירה, תשמעי את זה, הוא ביקש מאופירה לבקש מאייל ברקוביץ' שיצטער בפומבי על מה שהוא אמר, שיבקש סליחה בפומבי. מור שובבו שהוא המפיק של האירוע, ביקש מאופירה שתבקש מאייל שיבקש סליחה מכתב. כן, ואם לא, אז... שולה שאהבה. כן. היא החליטה שהיא לא עושה את זה, כי בכל זאת, בואי, נחשוב קצת הגיוני. זה לא הגיוני שהיא תייצא לשלישית, מה היא קשורה לדבר הזה. נכון. זה שהיא מנחה איתו, זה לא, לא אומר שום דבר. והיא לא הייתה מוכנה לקחת בזה חלק, אז היא פשוט פרשה מהתפקיד הזה, ובמקומה מחליף אותה גל אוחובסקי. אני פשוט חושבת שהמר שובבי הזה קצת נסחף פה.
וזהו, אז היא אמרה שהיא מאוד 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 תשמח להנחות את המצעד בשנה הבאה, אבל כרגע היא לא... מי השנה גל אוחובסקי אמור להנחות, לפי מה ששמעתי גם עם ג'ודי ניר מוזס. אולי זה עוד ישתנה, אי אפשר לדעת, את יודעת, אבל בעיקרון אלה שני המנחים שאמורים להיות. נאחל להם בהצלחה גדולה, זה אירוע מאוד ססגוני וכיפי, אז... בהצלחה, אנחנו מכאן עוברים לפינה שלנו, פינת השמועה. השמועה אומרת ש... אז כן, פינת השמועה זה הפינה שבה ספיר עושה לנו סדר בעולם הסלבס, בעולם הזוגיות, ומה קורה שם ספיר? אז באמת יש הרבה שמועות על כל מיני זוגות של סלבס, אם הם ביחד, אם הם נפרדו, מה כן קרה, מה לא קרה. אז אני אתחיל עם ינאי, פרישר גוטמן, והחבר החדש שלו שנצפו בהופעה של אנריקה איגלסיאס. אוקיי. כפי שאת יודעת, ינאי כבר לא נמצא בזוגיות בערך שנה, מאז שאמיר וגוטמן נפטר, זכור לברכה. ובהופעה של אנריקה איגלסיאס הוא נצפה עם מישהו ששם את רואה על הראש שלו, ככה על הכתפיים שלו, והם רוקדים יחד וראו אותם גם הולכים כזה ביחד אחר כך והכל. אז באמת אני רוצה להגיד לך שיש לו זוויות חדשה, הוא נקרא רון בן שחר, הוא בן 45, אז באמת אחרי תקופה לא פשוטה שינאי עבר, הוא הצליח ככה לצאת מהשברון ומהכאב ולפתח את הזוגיות החדשה הזו, ואני רוצה לאחל לו המון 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 בהצלחה בזוגיות הזו, ושיהיה לו רק רק טוב, נשיקות. אני מאוד מאוד אוהבת אותו. מי איתנו? מי אקטואלק, כן. והזוג שככה... עורס, לא מעט סערה. לא מעט סערה, באינסטגרם מאוד גדולה, באינסטגרם ובכלל, בכל הכותרת, אפשר להגיד שזה היה סוג של כותרת, אני קיבלתי מלא מלא בנרים ומלא הודעות, האם זה נכון, האם זה לא נכון, אלירז, שדה ואילנית. מה קורה? שבע שנים היו ביחד, ופתאום הייתה איזושהי שמועה, נפרדו, ראו את אלירז יוצא מהבית שלה, שלהם המשותף עם מזוודה, ואמרו שנוסע לבתים שלה, לבית של ההורים שלו. מקורבים אמנם גם אישרו את זה, אבל כששאלנו אותם מה קרה והאם זה באמת נכון, אילנית ואלירז דאגו להגיד לנו שהכל בסדר, הם קיבלו המון המון טלפונים, הם נורא נבלו מזה, אבל הכל בסדר, בסך הכל הוא נסע לצפון, הייתה לו איזושהי עבודה לעשות שם, אז הוא נסע לצפון לשהות שם באיזשהו צימר, והכל בסדר, הוא חזר הביתה, הכל טוב. הם ביחד, ממשיכים את השבע שנים שלהם, וגם אילנית הגיעה לאירוע מתוקשר שהיה שלשום, וסיפרה שהכל בסדר, והם ביחד, טפו טפו, מה שנקרא. ואפשר להירגע. כן, אני כבר ניבלתי שגם אלירז רוצה קצת פיתיים שוקולד במקום הסטייק הזה, אבל לא. הכל בסדר, הוא קצת יותר נורמטיבי. הזוג הבא שעושה לא מעט כותרות הוא? נועה, בני והרוס גיא איתן. אוקיי. כבר לא, לצערנו כבר לא, אחרי שבאמת היא עמדה בפרשה לא פשוטה של... עדן בן זקן, בגדי ים. כן, עם ה... את יודעת, עם ה... בגדי ים והצילום. עם בגדי ים, עם תלך מיסטר, וראינו אותה, והיא בכתה, ומה קרה בעניינים. שערה לא פחות גדולה בחיים שלה, כפי שאת רואה, היא נפרדה מהרוס שלה. יש לציין שעד לא מזמן נועה בני הייתה קצת פחות... הייתה קצת פחות... פחות בולטת, מאלכימיסטר השותפה העסקית שלה. נכון, עכשיו היא קצת יותר מוכרת, כן. אבל היא קצת יותר מוכרת, גם בגלל פרשת עדן בן זקן. יש כאלה שגם אמרו שהם עשו את זה בגלל להיות יותר מוכרות, וכאילו לאלה שדקת בגלל ים שלהם. לא משנה, כרגע היא גם מוכרת בזכות העניין הזה של הפרידה. כואב, קצת כואב, כי הם באמת כבר תכננו לפני שנה, הוציאה לנישואין, לפני חצי שנה הם היו אומרים להתחתן. זאת תמונה שהיא בטעות, אבל לא נורא. כן. הם היו אומרים להתחתן, ומה שקרה זה שהאולם שבעצם הם היו אומרים להתחתן שם, בעצם פשט רגל, האולם פתאום פשט רגל, וכל הנעים רק הלכו והסתבכו, עד שבסוף הם ביטלו את החתונה. אז האמת שלנו... בעיקרון, את יודעת, כנראה שלכל דבר יש סיבה מסוימת. לנו יש איזושהי תמונה שהגיעה למערכת שלנו, שהיינו שמחים להראות לך. כן. אנחנו רואים פה את החבר של נועה בני, לשעבר, ארוס, ואותך. גברת ספיר, או העונה לשם ספיר. כן. כן, אנחנו חברים מאוד טובים. זה נראה קצת יותר מחברות טובה. אנחנו חברים מאוד טובים, אני מאוד, מאוד אוהבת את גיא. תשמעי, אני לא שקר לך, הוא חתיך והוא כאילו, יש בו המון המון דברים שאני אוהבת, אבל כרגע אנחנו באמת חברים מאוד מאוד טובים.
לא מעבר לזה? אנחנו חברים מאוד מאוד טובים, אני לא יודעת מה יכול להתפתח, אבל אני לא הסיבה לכך שהם... את בטוחה, כי זה נראה פה שאתם מאוד קרובים, אתם נראים באירוע, איפה אתם נמצאים פה? זה, אתם בקהל של משהו. נכון, זה היה ההופעה של עומר אדם בדיוק. אפלה ואפלה. לא, בסמי אופר. סמי אופר. זה היה בהופעה, אנחנו חברים מאוד טובים, אנחנו לפעמים גם יוצאים ביחד. תשמעי, לא יודעת, אולי הייתה איזושהי קנאה מצדה וזה, אבל אני ידידה מאוד טובה שלו, אין פה איזשהו משהו כאילו יוצא דופן. ושאלה את חברה? אני שלום שלום כזה, הכרתי אותה בתור ידידה שלו, אבל לא, לא מעבר לזה. עכשיו, כאילו, את יודעת, אני לא... אוקיי, נעזוב את זה, ניתן לספיר להבין את העניינים עם גיא. תודה במקומה מונח. ונועה בני. עומר אדם ועדן פינס, זה זוג שלא מפסיק לייצר כותרות, בלי שבכלל ראינו תמונה אחת שלהם ביחד, או שיש כאלה שכן. ספרי לנו מה קורה שם. תראי, עדן פינס היא ללא ספק הדבר המרענן של קיץ 2018, היא הרקדנית היפה מהקליפ קרמלה של משה פרץ, היא גם אחת מבנות האיטגרס החדשות. שהעונה תעלה בקרוב, העונה השלישית. מסע ומתן לקראת העונה החדשה של הישרדות VIP. אוקיי. אז באמת, וגם היה לה זוגיות מתוקשרת עם תום אביב. נכון. תום אביב. למאזינים שלנו, הוא המנצח בגמר מאסטר שף של שנה שעברה. נכון, נכון מאוד. אז לאחרונה באמת השם שלה נקשר עם הזמר המדובר עומר אדם. תראי, היא בעיקרון אומרת שיש להם חברים שותפים. כן. אוקיי, יש להם חברים שותפים, והיא אומרת שיש הרבה מקומות שהם הולכים כביכול, יוצא להם להיות בהם ביחד, כל מיני מסיבות, כל מיני אירועים שיוצא להם להיות ביחד, אז רואים אותם ביחד, אבל הם חברים טובים ולא מעבר לזה. המקורבים שלהם דווקא אישרו את העניין הזה שהם ביחד, אני לא יודעת להגיד לכם, גם אמרו ש... זאת אומרת, מצאתי איזושהי תמונה שהיא עלתה לאינסטגרם, שזה צלם, היא נסעה למיקונוס, וזה צלם צילם אותה, ובאמת ראו אם אפשר יהיה לראות את התמונה הזו. הוא צילם אותה ככה עם הבגד ים, מול החוף, מול הים, כן. ובצבץ שם איזשהו ראש שנורא נורא דומה לעומר אדם. אוקיי. אנחנו ככה היינו בספק שהיא אמרה שהם לא ביחד, אבל אמרנו לעצמנו מה קורה פה, זה ממש נראה כמו עומר אדם, וגם המקורבים של השניים אישרו שהם טסו ליחד במיקונס, במטוס פרטי של טדי סגי, אוקיי. וגם ישנו יחד בווילה של המיליונר הישראלי. אז נכון, יש מצב שהם רק ידידים, ידידים כאלה שטסים ביחד וישנים באותו מקום ובווילה ומטוס פרטי ביחד. אוקיי, אנחנו שמענו שזה יכול להיות שזה גם האח של עומר אדם. אוקיי, אז האמת... מה אפשר להגיד בנושא? אז זהו, שהאמת שיש לנו את האח של עומר אדם, השגנו אותו וככה אנחנו... זה יהיה מעניין. מעלים אותו על הקו. הלו? הלו? שלום. אלן, עמית, מעריץ גדול של התוכנית, גם אח שלי, אבל אסור לו להתראיין. כן. ספר לנו על מה שקורה ככה עם כל השמועות האלה, שאתה היית עם עדן פינס שם, איפה הייתם? יש לנו פה את ספיר איתי באולפן. ספיר. היינו, התמונה הזאת כאילו, זה ברור, פגשתי את פינס, ככה אני קורא לה חברה אחות ברזל. וואלה, נצאתי מראה, תשכה, לא, כלום, אחות ברזל. כן. אז פגשתי אותה בפאפוס. פאפוס? רגע, אמרו שהם נמצאים בכלל במיקונוס, הייתם במיקונוס. זה היה במיקונוס. האם אתה בטוח שהראש הזה היה שלך? כן, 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 מיקונוס, שתיהם נגמרים באוס, כזה, יוון. נורא מבלבל פאפוס ומיקונוס. אוקיי. גם השם שלהם מבלבל, זה תומר ועומר, אבל וואלה, אמא חוסקת, אמא הייתה קוראת לנו, היינו באים שנינו. אבל בכל אופן, פינס הזאת, וואלה, אחות מברזל, וואלה, באמת מתוקה, תייחסת אליו יפה, סליחה, כאילו, תייחסת אליו יפה. רגע, אני רוצה לשים את הדברים על כנם. אתה היית עם עדן פינס במיקונוס או עומר? זה היה במקרה או שזה לא היה במקרה? זה מי באמת היה מביניכם? זה, רגע, רגע, שנייה. מה נגיד? עם מי אתה מדבר שם? תומר. היינו שם ביחד. כן. במקרה לא במקרה, פשוט עשינו, יענו, כזה דיברנו, היה בא לך לקפוץ מיקונוס, פפוס, מה זה לא יהיה, קוס. אמרנו בוא נקפוץ ביחד וזה, נעשה חצי חצי במחיר. ביקשת ממנה לעשות איתך חצי חצי? בטח, אני ועומר לא מתחלקים בחשבון. בזה. אוקיי, נראה לי שהם כן ביחד, לפי כל מה שתומר אומר. תומר, זה בסדר עכשיו, מה קשור?
רגע, אתה מדבר שם עם עומר לעתך? לא, דיברתי עם... תן לנו רגע, תעביר לנו את עומר. לא, עומר לא פה, עומר בטריפונה. למה? נראה לנו שאנחנו דווקא שומעים אותו קצת ככה לעתך, לוחש לך מה להגיד. לא נכון, זה הרדיו. אוקיי, תומר, אני מרגישה שאנחנו במבוי סתום, אני רוצה להודות לך שהיית איתנו על הקו. קול אחר.